נגיעה של תורה, דבר תורה יומי מפי הרב אברהם דן. כל אדם צריך לדעת שבורא העולם משגיח עליו ודואג לו. ובורא עולם לפעמים רואה שהבן שלו מתנהג לא בצורה יפה, וכמו כל אבא, לא משנה לאיזה מגזר הוא משתייך, אם הוא יראה שהבן שלו מתנהג בצורה לא יפה, הוא ירצה להעניש אותו. למה? לטובתו, כדי ללמד אותו שככה לא צריך להתנהג. אחים יקרים, הקדוש ברוך הוא כתב לנו בתורה מצוות, כללים שאנחנו צריכים ללכת בהם בעולם הזה, ולפעמים אנחנו לא עושים אותם כמו שצריך, ולפעמים אנחנו עוברים על דבריו. הקדוש ברוך הוא צריך לפעמים קצת כמו לנער אותנו, ופתאום חסר לנו ככה, ופתאום אנחנו לא מסתדר לנו ככה, ופתאום... אז יש בן אדם שרואה את הדברים האלה שבאים עליו, ומבין, בורא עולם מדבר איתי, בורא עולם רוצה לעורר אותי, והוא מתעורר, והוא משתנה. אבל יש אנשים שכל מה שעובר עליהם, בכלל לא משייכים את זה לקדוש ברוך הוא, והם יאשימו את כל העולם. הכל בגללך, הכל בגללו, הכל בגללך, וכן על זה הדרך, והבן אדם הזה ממורמר. ולא רק שלא יסתכל על הטובות של השם, אלא הוא גם מתלונן על הקדוש ברוך הוא. כמו שאומר שלמה המלך, האלוהים עשה את האדם ישר, והם חישבו להם חשבונות רבים. ועוד אומר שלמה המלך, איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. לפעמים הטיפשות של האדם, הוא עושה כל מיני טעויות בחיים, בסוף הוא מתלונן.